ויקרא ספר הקורבנות. קורבנות? כשמם כן הם. מקרבים בין ישראל לאביהם שבשמיים. כל אחד מאיתנו יודע. כשאדם חוטא בר מינן הוא מתרחק מהקדוש ברוך הוא, שנאמר, והיו עוונותיכם מבדילים ביניכם ובין אלוהיכם. אדם מתרחק מהקדוש ברוך הוא. האדם שחוטא ופוגם הוא מתרחק מאבא שלו. מה עושה הקורבן? חוזר ומקרב בין האדם לבין בוראו. וזה דבר גדול ועצום. היום בימינו אין לנו קורבנות, בעוונות הרבים, ואין לנו מזבח שיכפר עלינו ולא כהן, כמו שאנחנו אומרים ביום הכיפורים. מה נשאר לנו? הוא נשאר למה פערים שפתנו. נשאר לנו הפה שלנו. שהפה שלנו הוא במקום קורבן. שנאמר הוא נשאר למה פערים שפתנו. אז כל אחד צריך לדעת כמה גדול כוח התפילה. אותו דבר גם, שימו לב, כל התשלומים הם בפה. אותו דבר גם תראו לימוד התורה. לימוד התורה הוא כנגד הקורבנות. לימוד התורה הוא כנגד הקורבנות. שנאמר, הגמרא אומרת מסכת מנחות. מה כתוב בפסוק? זאת התורה, לעולה, למנחה, לחטאת ולאשם, למילואים ולזבח השלמים. אומרת הגמרא, זאת התורה. מי שלומד תורה, לעולה, לא צריך עולה. למנחה, לא צריך מנחה. למילואים, לא צריך מילואים. לא צריך זבח שלמים, לא צריך כלום. תורה? משתבח שמולד. והגמרא אומרת, גדול תלמוד תורה יותר מן הקורבנות. שנאמר, שהקדוש ברוך הוא נשבע. לכן נשבעתי לבית עלי. אם יכופר להם, זה האבון. בעולה וזבח. אומרת הגמרא, בעולה וזבח אינו מתכפר, אבל בתורה מתכפר. זאת אומרת שהתורה למעלה מזה. כל אחד מאיתנו, רבותיי, צריך לדעת על שלושה דברים העולם עומד. על התורה. שימו לב, עמוד ראשון. על התורה. על העבודה. מה זה עבודה? תשקעת עבודה? לא. על העבודה, זה עבודת הקורבנות. זה עבודת התפילה. איזו עבודה שבלב זו? תפילה, עובדו בכל לבבכם. ועל גמילות חסדים. יש לנו שלושה עמודים חזקים מאוד. אבל צריכים לדעת רבותיי, עמוד המרכזי. עמוד התווך המרכזי שמחזיק את העולם, כה אמר השם, אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. העמוד שמחזיק ותומך את כל העולם הזה, זה התורה שלנו. אז כל אחד מאיתנו צריך להיות חרד. חרד ופוחד ועצב. ולשאול את עצמו איזה פחד אנחנו נמצאים. עכשיו, לפני ימי בחירות, שכל אחד מהמתמודדים מנסה רק חס ושלום לדרוך על התורה. לקחת את לומדי התורה כביכול לצבא, לגייס אותם. היום הסיסמה הכי גדולה היא, אתם מכירים אותה, נכון? מה הסיסמה? דרוס כל דוס ואשמד כל חרד, שפוך סיד על כל חסיד, שפוך מים על כל ירא שמיים. בקיצור ידידי, דתיים הביתה, חרדים הביתה. כל אחד מאיתנו צריך לדעת רבותיי, אם יש מישהו שמחזיק את העולם הזה, אם יש מישהו שמחזיק את העולם הזה, זו התורה שלנו.